אסתר מלכת הביצה, אתרתי לך כתרים של פרחים וקוצים, לך כל זה נתתי מתנה, הכל בשבילך אהובה. ומה עוד לבקש? שהכל יקרה, לא רק מה שיש. אסתר מלכת הביצה, אוכלת עשבים וגם חומה, אני אספק לך שלטים ותוכלי לעשות תערוכה. אורי. מה לך לראות בשדות זרים, והגן שופע מלא טעמים? מה לך שם להופיע, אכלי בגן באין מפריע? מה לך תלכי לביצה, מלאת קוץ, לאכול חומה מתוך הבוץ? גינתי שופעת, מלאת ריח, אינך בא אפילו לרחרח. לסיום המונולוג, חבל, הייתי רוצה שיהיה דיאלוג, אבל זה מה שיש. אורי. התאהבתי בך בבובה מפח, באוזני חמור, בשיני גמל. התאהבתי בך, פזמון חוזר. זוכרת שפזמנתי לך את הפזמון? אוהב אותך. אני אורי. אני בישלתי היום חומה, אסתר. אני מכור לך כעבד לאדונו. לנשום אותך, להריח, לחבקך, אוהבך, אסתר, כל כך. איני מבין ממה את כל כך פוחדת. אסתר, לא ראית את הקוסה, כבר יש פרי, הוא עדיין קטן, כשיגדל אולי תאכלי ממנו, אוהב אותך. אותך. אני אוהב אותך לעד. אני אוהב אותך לעד. כל כך אוהב אותך, אינך יודעת כמה. אסתר. פרי האדמה, פרי שאת אוהבת, פרי האלוהים, את יכולה לבוא עם השומר הראש שלך ולאכול כאהבת נפשך, ויהיו כל הצדדים מרוצים. מתוקה, מה לי הון ומה לי ממון, אם את רצה מהון להון, חצי ערבית וחצי עברית. אסתר, לא ראית חומה כמו שלי. אסתר, איני אויב שלך, אני אוהבך. ואת שונאת אותי, וגם כועסת, וגם רותחת. גם אני כועס ורותח, אך לאור, אין זה מפריע. את מורידה, ואני חוזר ותולה חדשים. את אוהבת חצילים, כך אמרת. איני חושב שאת יודעת מה את אוהבת. במקום שנלך לטייל, את הולכת לעבוד בפארק. מתוקה שלי.
מאחר ולא לקחת את המעיל והתיק, הבנתי שאינך רוצה בהם. אגב, את המעיל הזה אני קניתי לך בעמק חפר, זוכרת? את בוודאי חושבת שאני רואה אותך. כמובן שאת טועה. קסקט פלוס משקפי שמש ברמזור בשבת שעברה. אני מזהה אותך לפי הפרופיל שלך, שאלו אני מכיר אותו. חוץ מזה, את רואה? כל זה אינו משנה מאומה, שהלא אני אוהבך כל כך. אינך יודעת כמה, וזה לא חשוב במה את עובדת. אסתר, אני אוהבך ואת שונאת אותי באותה מידה שאני אוהבך. וחבל שזה כך. חמודה, אולי נתחיל לדבר במקום להוריד שלטים. מה דעתך? אני האבא של הילד ששלחת אותו לעולם אחר. אורי. אסתר יקרה, לא לחפש אותך אני בא, כי אם להזכירך, כי אני אוהבך, וכי אין מתאים יותר ממני לך. אוהב אותך אהובה. אנו מתאימים זה לזו, תחשבי על כך. אוהבך אסתר, עד קץ. לך אהובה נשארו הפרחים, ולימה נותרו זרי קוצים וחרולים ולא יותר. מה לי ומי לי אם את לא לי? אסתר, ילדייך אני רוצה לחיות. אוהבך בלי גבולו, אוהבך מעתה ועד סוף. את יוצאת דופן. אסתר. וכן גם אני. אוהבך מעתה ועד עולם. אסתר, הזונה משיקום פאר. רק אותך לאהוב. לא ראית חומה כמו שלי. אין מידה לאהבה. איש לא אהב. אני מתייסר ואוהב אותך. כפי שאני אוהבך. אנו מתאימים זה לזו. תחשבי על כך. אסתר, בלעדייך אני רוצה לחיות יותר. אוהבך כמו תמיד. זה מפחיד אותך? אסתר, אוהבך. אוהבך, אסתר, עד קץ. אין מילים שיביעו את גודל רגשותיי אלייך. למה שחור? כי זה מה שהיה לי. אוהבך כל כך, אורי.